ואני שמח להזמין את הדובר הראשון. First speaker is going to be Lieutenant Colonel, retired of course, Shachar Eilam, senior researcher at the INSS. In recent years, Shachar Eilam has managed INSS research projects that address challenges shared by Israel and Jewish communities around the world from a national security perspective. The last research project being on contemporary antisemitism in the US. Shachar Eilam, bevakasha. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה לעטילה. זה זמן קשה, בעיקר כי אנחנו אחרי ארוחת צהריים. ומה שאני אנסה לעשות בדקות המעטות שיש לי, זה לעשות חיבור בין מה ששמענו בבוקר, לבין המושב הזה שהתעסק בעיקר בצלילה פנימה לתוך חלק מהזירות, חלק מהמקומות שבהם המגמות האלה מתרחשות. למתכננים האסטרטגיים שנמצאים פה, אז אני אומר, יש פה איזה טעימות, תפריט טעימות ראשוני. אני באמת אנסה להגיע מהרמה של האסטרטגיה רבתי, של איזשהו ניסיון קצת לסכם דברים ששמענו בבוקר, ולתת איזה מתאבן להמשך. אז הנושא שלנו בסופו של דבר, כאמור, מההקשר האסטרטגי ועד הפירוק לגורמים. התכנסנו כיוון שאנחנו דנים בסוגיה, שאני בחרתי לכתוב אותה כך, לכתוב את הסכנה של שחיקה הדרגתית, הדרגתית לאו דווקא ליניארית, אבל שחיקה במעמד של ישראל בארצות הברית, והסכנה שהדבר הזה תהיה לו השלכה ופגיעה על היחסים המיוחדים. כבר דובר לא מעט על מה זה המושג הזה, היחסים המיוחדים, אני לא אחזור על זה כרגע. אז קודם כל באיזה ניסיון לעלות לרמה של לאן זה מחובר, מהי הקומה האסטרטגית, מהו ההקשר האסטרטגי שמחובר, וחלק גדול מהדברים האלה נדונו בבוקר, אז אני מתמצת אותם בזריזות. דובר פה, ויש פה לא מעט אנשים שמומחים לנושא של התשתית שעליה יושבים היחסים המיוחדים בין שתי המדינות, התשתית שבנויה כבר הרבה מאוד שנים, על עולם של שותפות ערכים. דובר פה ערכים מכל מיני סוגים, ערכים דתיים, ערכים של ליברליזם, של דמוקרטיה, תרבות משותפת בהרבה מאוד היבטים, עולם שלם של שותפות אינטרסים. זה לא אומר שתמיד יש זהות אינטרסים, אפילו כמעט בהגדרה אין זהות אינטרסים, אבל יש שותפות אינטרסים בהרבה מאוד פרמטרים לאורך השנים, ולא פחות חשוב מזה, הרבה מאוד מנגנונים שנבנו לאורך השנים, גם ברמה של בין המדינות ובין הממשלים, וגם בהרבה מאוד רמות אחרות, כולל חברה אזרחית, של מנגנונים תומכים, שכמובן יהדות ארצות הברית, יש לה חלק מאוד מאוד משמעותי במנגנונים האלה. היחסים האלה כבר נאמר, עטילה ממש אמר את זה הרגע, הגדיר את זה בדרך מאוד מסוימת, אבל אלה לא יחסים סימטריים, ובכל זאת, אלה יחסים שלשני הצדדים יש תועלת מהן. זה אחד הדברים שאנחנו צריכים להזכיר ולחזק מאוד בהבנה של מהם התועלות, מהם הנכסים שכל אחד מהצדדים, ישראל וארצות הברית, מעניק לצד השני. למרות הרוח הכללית של הדיון פה, או של האירוע שאנחנו נמצאים בו, צריך להזכיר לעצמנו שהיחסים האלה כל הזמן נמצאים בבנייה. יש פה ושם גם הורדות, אבל המגמה הכללית היא מגמה של עלייה, ואנחנו נמצאים בשיא. בכמעט כל הפרמטרים שאנחנו נבדוק את היחסים האלה, בין המדינות ובין הגופים שמרכיבים אותה, אנחנו נראה שגם בהיבטים הביטחוניים והכלכליים והתרבותיים, והיקף היחסים ומספר המשתתפים ביחסים, כמעט בכל הפרמטרים אנחנו נראה שאנחנו נמצאים בשיא של כל הזמנים. ועדיין, אנחנו רואים יותר ויותר פערים בתפיסות, באינטרסים, ביקורת גוברת. יגידו ההיסטוריונים שגם בהיסטוריה של היחסים היו הרבה מאוד משברים סביב פערים ותפיסות, וצלחנו אותם.
אבל יש לנו פה בכנס הזה טענה בסיסית שאומרת שמה שהיה הוא לא בהכרח מה שיהיה, ויש לנו סיבה טובה לדאגה. הדבר הבא שאני רוצה לדבר על זה בצורה מאוד מאוד כללית, זה שגם בישראל וגם בארצות הברית קורים דברים פנימיים, שאינם תלויים האחד בשני, אינם תלויים ביחסים, הם מגמות פנימיות שמשפיעות על היחסים. יש מגמות דמוגרפיות, בארצות הברית דובר על זה כבר קצת מקודם, גם בישראל יש מגמות דמוגרפיות שמשנות תפיסות, שמשנות אינטרסים, שמשנות מדיניות. אני לא אכנס כמובן כרגע לפרטים. אנחנו חיים בתקופה שבה יש שיגידו כל המדינות הדמוקרטיות חוות פחות או יותר את המציאות הזאת של כיתוב, איזשהו משבר שהוא משבר זהותי אידיאולוגי במידה רבה, אבל בסופו של דבר הביטוי שלו הוא גם הקצנה, דובר על התחזקות הקצוות, החלשות המרכז, גם בחברות, גם בתפיסות, גם בפוליטיקה, החיבור הזה של חברה ופוליטיקה, הכל פוליטי, וכיתוב, יש קו שבר גם בחברה הישראלית, יש שיגידו כמה קווי שבר, אני חושב שזה קו שבר אחד מרכזי, ויש קו שבר שדובר עליו מקודם בבוקר, בתוך החברה האמריקאית. יש כאלה שמגדירים אותו ממש בתור מלחמה, וזה קשור קצת לנקודה השלישית, גם בארצות הברית וגם בישראל, וגם פה יש שיגידו שזאת לא תופעה חדשה, יש מאבק פנימי בין הקבוצות השונות, בין קבוצות הכוח השונות, בין המגזרים השונים, גם על הצביון, מהי מדינת ישראל, מהי ארצות הברית עבור כל קבוצה, וגם על כוח ועל שליטה. הקצוות בעיקר מערערים על, הקצוות משני הכיוונים, או מהרבה מאוד כיוונים, בעיקר מערערים על הדומיננטיות של מה שהם תופסים בתור אליטות, בתור סדר קיים, ומה שאנחנו רואים זה תהליך של המאבק הפנימי על צביון ועל כוח. וזה כמובן דבר שהוא פנימי, גם בארצות הברית וגם בישראל, וכאמור גם בלא מעט מדינות נוספות. דבר אחד שהוא פה בחרתי להדגיש את הפער, כי הוא פער דרמטי, ארצות הברית כשהיא מסתכלת על המרחב, היא מסתכלת על המרחב הגלובלי. אנחנו, יש שיגידו שהאתוס שלנו בכלל אתוס הישרדותי, זאת אומרת, ההסתכלות שלנו היא מאוד מאוד פנימה על ההישרדות שלנו, אבל אני חושב שבהתבוננות יותר נכוחה אפשר להגיד שאנחנו במידה מסוימת היום כבר נמצאים בהסתכלות לפחות על האזור שלנו, איזשהו מאבק אזורי על דומיננטיות, אפשר להגיד שזה המציאות שבה אנחנו נמצאים, ועדיין אלה הבדלים מאוד גדולים בין איך ארצות הברית מסתכלת על המרחב, לבין איך ישראל מסתכלת על המרחב, ואני אגע רק עוד בנקודה אחת, וזה מה קורה בכלל במרחב הגיאו-אסטרטגי, שמשפיע בסופו של דבר, הוא יכול להשפיע גם על היחסים, דובר על זה גם קצת בבוקר, למרות שזה לא הפוקוס של הכנס, אנחנו חיים בעידן שבו הסדר העולמי, כל אותן מערכת של ערכים ומנגנונים, שאחראים לאיך שהמדינות מתנהלות ואיך שהאנושות מתנהלת, הדברים האלה משובשים מאוד, מהרבה מאוד סיבות שלא ניכנס אליהם פה, וגם מאותגרים, יש לא מעט גורמים שהמטרה שלהם היא לשנות את מאזני הכוחות ואת הסדר העולמי. בראש, המאבק הדו-גושי בין ארצות הברית לסין, שהטכנולוגיה היא במוקד שלו, האינדו-פסיפי ואירופה הם המוקד של ההסתכלות הגלובלית, בוודאי של ארצות הברית, אבל לא רק, והמזרח התיכון כבר נאמר נדחק. ישראל בהיבט הזה יש לה מאזן מעורב של נכסים חיוביים, דברים שהיא יודעת להציע בהסתכלות הגלובלית, אבל גם מטענים שליליים, גם על זה דובר. מפה אני רוצה לצלול, ואני אעשה את זה בזריזות, אז על מה אנחנו מדברים פה בהקשרים של האתגר? בעצם אני רוצה פה להציע איזו הסתכלות ארוכת טווח, אנחנו חייבים להסתכל על זה לא בהקשר של ממשל כזה או ממשל אחר, או מה קרה אתמול בבוקר, אלא בהסתכלות ארוכה, בהסתכלות של תחרות, כיוון שכמו שהוצג פה, יש פה צד אחר, יש פה את הצד שמנסה לחזק את המעמד של ישראל בארצות הברית, ויש צד שמנסה לקעקע את המעמד הזה, ולכן יש פה תחרות בין שני צדדים. בעולם של הקהלים והזירות
נאמר פה, יש פה קהלים שונים בארצות הברית, שאנחנו צריכים לדעת לאפיין ולהבדיל אותם, ולדעת איך לגשת לכל אחד מהם ולטפל בכל אחד מהם בנפרד. יש פה רב שכבתיות, יש פה בקצה מקבלי החלטות, ודובר פה גם על הדור הבא של מקבלי החלטות בארצות הברית, אבל זה יורד עד למטה, עד הציבור. זאת אומרת, אנחנו צריכים לנסות ולהבין את השכבות השונות המעמדיות בארצות הברית, וזה קורה, וזה, הפאנל מיד יתעסק בזה, זה קורה בהרבה מאוד זירות, שהן מובחנות אחת מהשנייה, אבל שיש זיקה ביניהן, בפוליטיקה ובמשפט ובכלכלה, בתקשורת וכן הלאה. משפט אחרון עטילה, או נושא אחרון, 3 מילים על הדינמיקה של המערכה הזאת, או של התופעה הזאת, וגם אלה דברים שרובם כבר הוזכרו בבוקר. אני רוצה לציין את הנקודה הראשונה, כבר דובר על זה שהנושא הישראלי, או הנושא של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, בסופו של דבר לא אמור לעניין ולא מעניין את רוב האמריקאים. הבעיה שלנו היא שהתופעה היא רכיבה על גלים, היכולת לרתום בעצם גלים גדולים, כמו למשל הגל הפרוגרסיבי או האידיאולוגיה הפרוגרסיבית, כמו שהיא נקראה פה, כמו שהוצגה פה לפני כן, ולדעת לחבר אליה את הסיפור הישראלי או את הסיפור האנטי-ישראלי. אירועים הם דבר שהוא מחולל ומאוד מאוד משמעותי, אבל גם הם אירועים שרוכבים על גל. זה קורה בתקשורת ובתקשורת ההמונית וברשתות החברתיות, זה המקום העיקרי שצריך להסתכל עליו בתור מה שמפיץ את הגלים האלה. ערן דיבר בהרחבה על התופעה של ההצטלביות, האינטרסקשנליטי, היכולת לרתום הרבה מאוד קבוצות בעלות אג'נדות שונות שמנסות לערער את הסדר הקיים, שטוענות שהן מדוכאות, ולהלביש עליהן את המאבק בישראל. והדבר האחרון שאני רוצה לציין, גם עליו דובר לא מעט, זה שאנטישמיות ואנטי-ישראליות הן עדיין תופעות מובחנות, אבל הן מתחילות להתלכד ביחד. היכולת לעשות את ההפרדה הזאת, יש מדרון מאוד חלקלק בין ביקורת לגיטימית על ישראל, שעוברת לדלגיטימציה וקעקוע זכות הקיום של מדינת ישראל, ועד אנטישמיות. קשה מאוד לעשות את ההפרדה הזאת, אני חושב שיהודי ארצות הברית מרגישים את זה היטב, והתופעות האלה חיות בתוך פוליטיזציה, הכל פוליטי, הכל שייך לצד הזה או לצד האחר, והרבה מאוד מיינסטרימיזציה והרגלה של השיח הזה לתוך המיינסטרים, מה שפעם היה בקצוות, חי היום גם במרכז. אני אעצור פה. תודה רבה.